וואו, איזה התרגשות, איזה טירוף, אני לא יודעת מה קרה בכלל. וואו. אימאלה. וואו. סימא, איזה עבר, יואו. רק נכנסנו ויצאנו. יואו. הלו. יש לנו 53 צופים כרגע. 58. יואו. What's up, יואו? יואו. ני. קול. אין לי זה לקחת. ני. קול. היי, הלו, הלו, אבריוואן, שלום לכולם! אני לוקחת את השידור. וואו! מה יש לי? רק על השידור. אנחנו בדרך לגרין רום. ההצבעה נפתחה, בואו, the voting is open, איך אומרים? לא יודע מה. וואו!